4/4, אנחנו במסע אל הספרות העברית בעקבות 4 הבנים מהאגדה, חכם, רשע, תם ושאינו יודע לשאול. שלום הסופרת החכמה, דורית רביניאן, מה בשבילך מחמאה? חכמה, רשאית? היפות רוצות שיחשבו אותן חכמות. החכמות צריכות ומשתוקקות שיחשבו אותן יפות. אז אני מניחה שאני שלמה ושלווה בעניין של חכמה, ותמיד רוצה לשמוע שאני יפה. אז מה את אומרת על הרשע של האגדה? בואי רגע נשמיע את דברו. כנגד 4 בנים דיברה תורה, 1 חכם ו1 רשע, ו1 תם ו1 שאינו יודע לשאול. דיברנו עם אריאל הירשפלד על החכם, אנחנו נדבר עם אורלי קסטלבלום על התם, ועם יניב איטקוביץ' על שאינו יודע לשאול, ואנחנו היום עם, קבלו אותו, הרשע. רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא לו. ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. ואף אתה, הקהה את שיניו ואמור לו. בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. לי ולא לו. אילו היה שם, לא היה נגאל. זה החכם, זה מה שהוא אומר, וזה מה שמצמיד לו, זה הפסוק שהמדרש הקדום הזה מצמיד לו. כן, אילו היה שם, לא היה נגאל. אז מי הוא רשע בעינייך? רוב הרשעים שאנחנו מכירים הם רשעים הוליוודיים, כן? או רשעים מיתוסים, מאגדות, כן, הטוב והרע מסומנים באופן מאוד מובהק. אבל אני חושבת שרשע זה תפיסה קצת ארכאית, או אנחנו בעולם פוסט-מודרני, אנחנו מבינים שאין ילד רע, יש ילד שרע לו, גם הרשע הוא סובייקטיבי. אם נשאל את הרשע, אז הוא יגיד, בסופו של דבר שזו נקודת התבוננות. יש לו את הרציונל שלו, יש לו את המניעים שלו, יש לו את המכשולים שלו. אני חושבת שקונפליקט נמצא בכל אדם, טוב או רע, ובמקרה של הרשע אנחנו מתבוננים אליו מבחוץ, אנחנו לא רואים אותו מתוכו. ולו הכרנו את מי שאנחנו מנוכרים לו, את אותו רוע שאנחנו רואים בו אויב או מתנכרים כלפיו, אם אנחנו נכיר אותו מתוכו, נלמד אותו, נראה שהוא דומה לנו מאוד ונחוש אמפתיה. המילה רשע בעברית, השין הזאת של הרשע, יש לה סי, לשין. על הרוע נוסף השין. הרשע, המן הרשע, זאת אומרת, באמת זה מין... הנה, את רואה את מי הבאת את המן בתור דוגמה אולטימטיבית של רוע אולטימטיבי, של איזה יצר שכל כולו לעומתי. זה בחירה של, זה אגדה לילדים, הסיפור של מגילת אסתר, בתור דוגמה, כן? ואת סופרת, מסתכלת בחיים אנושיים, ואת חיה בתוך, את חיה בעולם, והקטגוריה הזאת רעה. אני מחפשת מי נראה לך כאן רע או רעה, מישהו מהם לא. את לא משתמשת בה. בשר ודם כולל בתוכו רוע, גם כשהוא ניכר בעינינו, נחזה בעינינו כטוב מוחלט. אין דבר כזה. מי שלא נגוע ברוע, כנראה שהוא אלוהימי. אני חושבת שההנמקה, ההגדה נותנת את ההנמקה לתיאור של הרשע כרשע באמצעות הדברים שהוא אומר. מה שהרשע אומר זה, מה העבודה הזאת לכם, ואז מיד מנסחים את מה שכואב, וזה לכם ולא לא. זה שעומד מנגד. זה שמסתכל בקיבוץ הזה שעומד מולו, שהוא לא חלק ממנו. הוא מעבר לגדר, לפעמים גדר חיה, לפעמים חומה, חומת מגן, והוא אומר מה העבודה הזאת לכם. כשחשבתי ככה על היצירות שלך, כולן, על 3 הספרים הנהדרים שלך, מסמטת השקדיות באום-רג'אן, דרך החתונות שלנו, דרך גדר חיה, אני אוסיף לזה את 2 ספרי הילדים שלך, שאפשר לשמוע בהם את האני ואתה בכותרות, נכון? איפה הייתי אני, והסיפור על חתולה וארנבון מחליפים בתים. מחליפים בתים. יש גם ספר שיצא לאחרונה, עננה רננה. העניין הזה שהכולנו הזה, האנחנו הזה, שקובע
מי הוא תם, מי הוא רשע, מי הוא חכם, מי שנדע לשאול. הוא קובע שהרשע הוא רשע מהטעמים שהוא מוציא את עצמו מתוכם. שהוא עומד מנגד, הוא לעומתי, הוא מסרב לקחת חלק, הוא דן את עצמו או נגזר עליו, בין אם זה מתוכם או כלפיהם, זאת אומרת, בין אם הוא מוציא את עצמו ובין אם הם מקיאים אותו, הוא מחוץ לאיזשהו מעגל, מעגל של קולקטיב, והוא יש לו ראייה אינדיבידואליסטית. הוא מתבונן עליהם ואומר, מה לכם העבודה הזאת? אז בואי נלך באמת על לשון הרבים ולשון היחיד הזאת. אני חושבת שאיתה אפשר לעשות ככה, אפשר לטייל עם ההבחנות האלה דרך כל הספרים שלך, ולעבור בעיניי דרך דברים מאוד מאוד מהותיים לכתיבה שלך, עם כל השונות בין הספרים, ואני בוחרת להתחיל דווקא בספר השני שלך, 1999, את כבר נורא מבוגרת, את בת... 48. לא, עכשיו את צעירה, עכשיו את צעירה ב-48, אבל כשאת מוציאה את החתונות שלנו, את כבר לא צעירונת בת 22 כמו שהיית כשיצא הספר הראשון שלך, את כבר בת 27, כבר ממש... ואז רואה אור הספר הזה, החתונות שלנו. ואני רוצה לשאול על השלנו, שהוא מאוד מאוד מהותי לספר, ואני רוצה להתחיל לשאול עליו דרך ההקדשה הנהדרת שלו, לאבא ואימא שלנו. אז... כן, זה ספר שיש בו באמת איזה ניסיון ספרותי, לקיים את הספרציה, האינדיבידואציה שאנחנו כבני אדם, חלקנו מחוללים אותה באופן קל, פשוט, ומצליחים להינתק וליצור את עצמנו כפרטיקולרים נפרדים מהורינו והורי הורינו ומהמשפחה, וחלקנו זה לוקח להם חיים שלמים, ואולי אפילו אף פעם לא קורה העניין הזה של האינדיבידואציה. להיות חרוז בשרשרת ולא איזה נתח בדבוקה. את אומרת חרוז בשרשרת, ואני נזכרת שהאימא במשפחה הזאת, איראן לבטלי הספור, שמתחתנת עם סולי עזיזיאן, כל הגנים הפרסיים שלי בספר הזה, הכי אהבתי בספר הזה את המילים, אישה פרסייה בוכה הרבה. אוי, שכחתי את זה, זה משפט. אישה פרסייה בוכה הרבה, אני אוהבת את זה. אז... זה באמת, זה סנטימנט כל כך משפחתי, אבל יש כאילו... זה בגלל שהסיפור הוא באמת ספציפי. סיפורים כדאי, מומלץ שהם יהיו ספציפיים. אנחנו לא כותבים על דברים כלליים. מכיוון שמדובר על משפחה פרסית, אז כשהסבתא אומרת לבת, לאיראן, שאימא שלה אומרת לאישה, היא מכירה את עצמה, היא מכירה את שכמותה. אז זה פשוט סנטימנט. פשוט במקרה של הקוראת הספציפי, זה גם, כן, זה גם תיאור אישיותי נכון. בכל אופן, את אמרת להיות חרוז במחוז, את השתמשת במטאפורה הזאת ונזכרתי, באופן מאוד ספציפי, בסמלת החתונה שלה, של איראן עזיזיאן, כן. שעשויה מיותר מ5,000 פנינים שחרוזות בסמלה, אבל בנסיבות מסוימות הפנינים האלה מתפזרות, והמשחק הזה של הפירוד והאיסוף מחדש, אפשר לשזור איתו את הספר, והאישה הזאת, המשפחה הזאת מאוד מסוימת, הספציפית, שמתגוררת בגבעת אולגה, על הבן הבכור שלה, מוריס, שכשהוא נולד היה לו, לא, חשבו שאין לו לב, אבל לא, הלב שלו הוא בצד ימין ולא בצד שמאל. והבנות סופיה ומרסל. יש שם באמת איזשהו זר של דמויות שיוצרות ישות בעלת קול, ואלה האחים והאחיות, 5 האחים והאחיות לבית עזיזיאן, והם מספרים את הסיפור. לצידם יש את הילדה השישית שנולדת באיחור רב בעקבותיהם, והיא האני, היא הקול של האחד. ויש שם איזה ניסיון לספר את אותו סיפור גם כקהילה של ילדים בבית, אמא ואבא שלנו, וגם כאחד, איפה האחד הזה מצליח להתנסח, לשמוע את הקול של עצמו,
נזי מרותקת אל איזה סטטוסקופ שנשאר מילדותו של מוריס אחי הגדול, בגלל שהיה לו בעיית לב, אז נשאר בבית איזה סטטוסקופ, היא מרותקת אל המיית הלב שלה, לשמוע את הקול שלה, הנפרד, האחד, שדובר את מאווייה, את מחסורי ליבה. אז אני חושבת שבספר הזה ניסיתי להגיד משהו, שאולי בכל הספרים שלי אני מנסה, אני חושבת שסמטת השקדיות היה ניסיון ראשון לברר איפה הגרעין הפרסי בתוך הישראליות שלי. לשאול מה היה אילו, מה היה אילולי הציונות, אילולי הגלגול הזה של ההגירה המשפחתית אחרי 2000 שנות גלות אל המולדת, והולדתי אני בתוך העברית, בתוך הפריבילגיה של בת למהפכה הציונית. זאת אומרת, מי שהיא נהנית מכל החירויות שאימותיי לא נהנו מהן. מה היה אילו בחתונות שלנו אני הייתי נולדת באיזה מין גבעת אולגה כשם קוד לפריפריה, לנקודת התחלה שהיא רחוקה מהמרכז, מהכוח. איפה את עומדת מול הגיבורות והגיבורים של הספר הזה? אני מתבוננת גם מבפנים וגם מבחוץ, אבל אני יותר שואלת מה היה אילולא היה לי את הכוחות שהיו לי. עוז רוח שנדרש כדי שציפלונת קטנטונת בת 21 תשב ותכתוב רומן, נדרשת מידה. אחרי שהוציא הספר שירה. נדרשת אבל מידה של מגלומניה ואיזו חשיבות עצמית. ואני לא יודעת אם הייתי גדלה בגבעת אולגה או בשכונות שבהן ביקרתי כילדה את בני הדודים שלי, ושמעו את אותו סיפור מסבתא שלי, אם היה לי את ההכרה בערך עצמי, בערך הקול שלי, בחשיבות של הקול שלי, כדי לכתוב רומן בגיל כל כך צעיר. אני חושבת שיש משהו בנקודת הזינוק שלך, שהיא כרוכה גם בבית הגידול, אבל גם בסביבת הגידול. והמרכזיות של כפר סבא שבה גדלתי, לעומת הנידחות, השוליות של השכונות בכפר סבא שבהן ביקרתי את בני הדודים שלי, נתנו לי איזושהי תפיסה של יחסיות תרבותית, וכמה שהמרכז והשוליים יכולים להיות מרחק של 10 תחנות אוטובוס. לא צריך להרחיק, את יודעת, עד דרומה של הארץ או ליבשת אחרת. אפשר גם להיות מאוד קרוב אל המרכז, אבל רחוק ממנה מבחינת הישג היד, קוצר היד. אז זה מעניין שבתוך הספר הזה, הדמות במשפחה שנתת לה להגיד אני, שנתת בידיה את האני, היא דמות שנולדה, זאת מעטי, שהספר מתחולל סביב יום ההולדת ה-11 שלה, סף הנעורים, נדמה לי שזה גם הגיל של הסבתא. הגיל של נזי. של נזי בסמטת הסבתא, היא בת 11, בתור ילדה. כן, אבל היא הדמות בתוך הספר שמקבלת את האפשרות, או אולי את הגורל של היות זאת שאומרת אני. כי אני שואלת את עצמי, מה הרווחים שלה מהאני הזה? היא נולדה מתוך חסר גדול, התאום שלנו מת ביום שבו היא, וזה טבוי שם, זה מוטמן שם, הסוד הזה. מה היו הנסיבות של מותו שלה? זה מעניין, את הגית את תאום באלף כתהום בה'. כן. וזה המם אותי. תהום קורא. כן, התאומות שלה, הטווינשיפ, המשאלה הזאת, שקיימת מסתבר כשלב בהתפתחות של כל ילד וילדה. הכמיהה הזאת לאיזה אני שדומה לי כבבואה. אז זאת אומרת שהאני הזה הוא כל הזמן על רקע התאומות הזאת שנלקחה ממנה, והיא לא חלק מהגוף האחד הזה שיש בבית. שוב ושוב, בשלבים שונים של ההתפתחות של הילדות האלה, המשפחה מתוארת ממש כגוף אחד, כחלק מהגוף של האמא, גם כשהן קטנות, גם כשהן ילדות קטנות, וגם כשהן גדלות. אירן לא הצליחה להסיח את דעתו של בנה בתבשילים ובמשקאות, מהמטבח השקיף על אחיותיו כאשר קרבו זו אל זו בזחילות גפיים תמנוניות והתנחמו בתכשיטיהן שהיו כולם של כולן והתכנסו אל תוך תיבת תכשיטים אחת ירוקה קרטישו. זה חמוד התיבה הזאת, נכון? שככה... את מזכירה לי פשוט טקסטים. כדאי לך... כל כך הרבה בזמן, אני לא נוגעת בזה, אני לא מתקרבת, זה רדיו אקטיבי. אני חזרתי לזה עכשיו, וקודם כל למדתי לבשל, לבכות אני יודעת מהבית,
למדתי לבשל אורז כמו שצריך. זאת אומרת, זה כל כך חושני, וזה מרתק שזה כל כך חושני בלי הרומנטיזציה של החושניות הזאת. זאת אומרת, זה עם כל המחיר, אבל גם עם כל העושר, וגם עם כל היופי. אבל האני הזאת נמצאת שם בספר, והיא לא בדמותך. היא לא בדמותך. מתי יש בה ממני, יש בה ממני אולי יותר מכל החיות האחרות, אבל היא... את יודעת מה יש בה יותר מהכל, ובהקשר הזה אפשר גם להגיע לרשעות, יש בה, אני חושבת שהיא נולדת עם יצר החיים ועם משאלת המוות בו זמנית. כולנו באים אל העולם כשאלה השניים יד ביד הולכים. זאת אומרת, גם הדחף הזה לרצות וגם הדחף להרוס, גם היא גוזרת מאלבום התמונות, היא גוזרת את התמונות שלה מתוך אלבום המשפחה. זאת אומרת, היא זאת שנגיד, כל הזמן חוזרת לדימוי הזה של הפנינים המתפזרות. היא אחראית על הגזירה, על החללים. על הקריאה, על ההשמטה שלה, על ההחזרה שלה, כן. על הנפרדות שלה. היא מבקשת את זה מאוד, ובזה היא דומה לי. כן. וגם בזה שהיא לא כל כך מצליחה בזה. זאת אומרת... אז בואי נלך לספר שקדם לספר הזה, שהוא לא בגבעת אולגה, אלא בעומריג'אן. מי הוא זה ואיזה הוא? איפה המקום הזה, עומריג'אן? הוא קיים? אין מקום כזה. אין מקום כזה. זה מקום, זה נקודה ריקה שמצאתי על מפת איראן, ושם לא רציתי להתחייב למקום מסוים, וגם, כי גם, אני לא חושבת שהספר הזה הוא משרת איזושהי מוטיבציה של הנצחת התפוצות, או הקהילה היהודית, היהודיות שם היא נתון, היא לאו דווקא, אין שם אזכור אחד של הכמיהה לציון למשל, זה לא ספר שמתכתב עם הישראליות, הוא מתכתב דווקא עם החלק הפרסי, שיכול היה להיות הרבה יותר עני, אילולא התנועה הזאת על פני כדור הארץ, אילולא הנתון הביוגרפי הזה שההורים שלי היגרו זמן קצר לפני שהם הכירו ונישאו והולידו אותי. והמקריות, השרירותיות של השאלה, של המענה הזה הביוגרפי, מעלה אצלי את השאלה מי אני? זאת אומרת, אין סוף הווריאציות של השאלה מה יעילו, הם אין סוף תשובות או ספרים אם תרצי, לשאלה הגדולה מי אני, שזאת המעבדה של הסופר. שם הסופרת יורדת לחקר זהותה, ומבקשת למתוח איזה קו מתאר מסביב למי אני, גם ביחס לסביב מי אני מצולמת בתמונה המשפחתית, בתמונה הזוגית, בהקשר של חברה, מולדת, תודעה. אז יש כאן תנועה מעניינת, כי בקריאה ראשונה, אני זוכרת את הקריאה הראשונה של הספר הזה, זה היה 95. את יודעת, אני מחזיקה את ההדפסה החמישית של הספר, שיצאה 4 חודשים אחרי ההדפסה הראשונה. כל הארץ קרא את זה. כן, היה משהו מטאורי בקפיצה שלו. עכשיו... כל הארץ אז קראה ספרים, אני רוצה להזכיר לך שזה גם קשור ל-90's, אמצע שנות ה-90, אנשים פשוט... איך זה היה באמת? אני עמדתי על הסיפון של ספינת האומנויות, הספרות הייתה האדונית. היום, מי זוכר? מי היה? מה זה? זה כמו משתה באיזה טיטניק. נהדר, כי את נשארת בספינה שעתה. עכשיו, אני פשוט רוצה, אני זוכרת את הקריאה הראשונה שנראית הייתה כמו שיבה, במבט ראשון זה נראה כמו מעשה של חיבור. יש כאן תנועה כפולה. את כותבת את הסיפורים האלה בהשראת סיפורים ששמעת בילדותך מסבתא שלך? בילדותי, בנעוריי, בעת כתיבת הספר, אני הצגתי המון לסבתא בשביל. סבתא שלך הייתה בחיים? כן, והיא גם נהנתה, נאה, זאת אומרת, רווח משני גדול. היא שמחה להיות גיבורה? מה זה? היא שמחה להיות גיבורה של הספר? היא פשוט שמחה להפוך להיות סלבריטי בבית כנסת שלה. היא פשוט הפכה להיות גברת חנה שהייתה קודם, עכשיו הפכה להיות גברת חנה, סבתא של הסופרת. אז בתודעה שלך, בזמן שכתבת, כתבת עליה או בהומאז' אליה או עלייך? עליי. זאת הייתה התודעה בזמן שאת כותבת?
אני פשוט לא מאמינה שאף אחד מקדיש כל כך הרבה משאבים, מנות חיים, שצריך להקריב כדי לכתוב רומן, סקרנות, אלמלא הוא בעל סיפוקו הנרקיסיסטי ביותר. אז אני לא כזאת נכדה טובה, אני לא כתבתי את הספר הזה על סבתא שלי כדי להנציח אותה או כדי לתת לה מתנה של אהבה. אני רציתי לברר מי אני באמצעותה. ניצלתי אותה, חבשתי את מבטה, השתחלתי למתחת לאורה וסיפרתי את סיפורה מבעד לעברית שלי ומבעד לאינטרס שלי לסמן איפה היא נגמרת ואני מתחילה. זאת אומרת שלהפך היה בזה, מה שאת אומרת נורא כפולה, זה בדיוק זה. העניין הזה של גם להקדיש את עצמי כדי לצייר את הדיוקן שלה, לכאורה, כי זה בסופו של דבר דיוקן עצמי באמצעותה, אבל גם להפריד את הבבואות, להבין שההשתקפות שלה בי מסוימת, כשאני מחזיקה את העצמי שלי מכאן והלאה. ואיך זה נקרא בקרב הקהילות הפרסיות בארץ? היה מי שאהב יותר, היה מי שאהב פחות. אבל אנשים ראו בזה הומאז' לשלנו, ללנו? כן, או זיהו בתוך הדבר הזה את ה... כן. תשמעי, באמת, אני לא קראתי את הספר הזה, אני לא נגעתי בו. לא, אני נשבעת לך, זה כזה תת מודע, פרוע, מופרע. ממש, אני לפעמים שומעת כל מיני רסיסים, ואני מזדעזעת קצת בתוכי, משהו ביזה. אז בואי ניתן לך הזדמנות. בואי ניתן לך הזדמנות לעשות את זה עכשיו. תפתחי את הספר. תפתחי אותו, כמו את ההגדה שקוראים כל שנה. אז אני פותחת אותו באותו עמוד שמסומן אצלי תמיד. כן. אנחנו בשיא הסיפור, כשנזי עומדת מול אותו כומר מוסלמי, ומבקשת את רשותו להפר חוק שזה מכבר יצא מטעמו של שר הבריאות של המלך הפרסי, שמונע ממנה להינשא בגיל שבו היא מורגלת שילדות נישאות 11. נקבע שמעתה זה 13, והיא משתוקקת כבר אלי החופה, כי היא חשה שהבן זוג שלה מיועד לה מיום הולדתה, בן דודה מוסה, הוא עלול להישמט מבין אצבעותיה, והוא כבר בן 16. אני מבין, פירש המולה את שתיקתה, ואת מוסה הזה, את כמו שאומרים, אוהבת? הוא שאל. ובדם שלי, אדוני, אסור שהוא יתחתן עם אישה אחרת, יש שבועה. הוא כמו סרפדים בנשמה שלי, אדוני, הוא בדם. והחיים שלך מה? תראי כמה עצמות שלך קטנות, איך תוכלי ללדת עם עצמות קצרות כל כך, וכמה הגוף שלך חלש, כאילו את בכלל לא אוכלת. קוראים לך נזי, נכון? את באמת עדינה כמו ציפור. אני ילדתי, אם רק הייתי יכול, הייתי נותנת כל השנים שנותרו לי כדי לחיות יום אחד מימי ילדותי. ואת מבקשת לתת את כל זה בשביל מה? בשביל שיער לבן? שיער לבן ועצב בעיניים ילדותי לא קונים בבזר. נותנים את הילדות בשבילם, את הילדות. אז מה נעשה עכשיו? כמו שאומרים, אז מה אני אעשה אותך אישה? חכי עוד שנה, שנתיים, תגדלי קצת ובעזרת אללה. אתה לא מבין, אדוני, אני חייבת עכשיו בדם. היא ניסתה עוד. המילים לוחשות בפיה כגחלים. אבל יש חוק, ילדתי. הגביע לפתע את קולו, ואני לא יכול, כמו שאומרים, להרשות שיעברו על החוק. הוא המשיך לדבר בעיניים עצומות, כמי שכבר לא מוכן לשמוע יותר. גם נזי לא שמעה. היא התפרצה לתוך דבריו, ומתוך גרונה עלה קול גדול ונואש. אבל הוא בדם שלי, אדוני, כמו סרפדים, והזמן עובר, ואנשים מדברים דברים נוראים. אמרה ופרצה בבכי, כי חשה שאיבדה את חיוכו הנעים ואת עיניו המאירות של הזקן, ופניו נחסמו. היא כבר לא הביטה בו. נעצה עיניים בתקרה וצעקה דברים על כבוד ועל בושה. צעקותיה יצאו מהחדר והכניסו אליו את הגברים הנרגשים מחצר המסגד, שבאו להציל את המולה ג'אפר מהמהומה שמקימה הילדה היהודייה. נזי המשיכה לצעוק, קמה על רגליה ועד שדור נפל מכתפיה. צלחת הנחושת התהפכה והשקדים והפסטוקים הסתפחו והתפצחו תחת נעליה הרוקעות. אם הייתה נזי מבליקה עוד רגע אחד, מוחה את דמעותיה מעיניה ושוב מגביהה את מבטה אל פני האיש, הייתה רואה איך התרכך ליבו הזקן ויצא אליה. אבל החדר התמלא אנשים כועסים וסבלנותה של נזי פקעה.
היא עטפה את ראשה במטפחת לפני שתצא אל הגשם הדק המנגן בחלונות על אף השמש הזורחת, ואצבעותיה נגעו בחטף בדגי הזהב המתנדנדים על אוזניה. המטבעות השמיעו צליל עדין. נזי אחזה בדגים ומשכה בכוח את זנבותיהם. סוגרי העגיל, שמרים חנום החדירה במרמה לפני שנים אל תוך הנקבים, חתכו בבשר התנוחים ופיצלו אותם לשני חצאים. הדם פרץ מתוך הבשר וקלח בשמחה, כאילו המתין שם זמן רב. אוזן התחרתה באוזן, מי תגיר יותר דם על סמלת החתונה הגדולה. פניה נשברו בכאב, והיא ראתה טיפות גדולות נופלות על השטיח, מדממות על גוף האיילים ששיני האריות קוראים את בשרם. הגברים שאחזו בזרועותיה לגרור אותה החוצה נבהלו והרפו ממנה. את העגילים הרטובים שמה נזי בידיו של המולה, שקם אליה נדהם וסגרה עליהם את אצבעותיו. ליסטו נשמטה בבהלה, עיניו יצאו מחוריהן ונזי הישירה אליהן סוף סוף את מבטה, וביקשה שעכשיו, תמורת העגילים, ימלא את רצונה ויתיר לה להתחתן עם בן דודה מוסה. נזי. נזי. אז מה למדת על עצמך בהתבוננות בה? שיש יסוד מהאמוציה הזאת הגואה, שהוא חוצה גבולות, תרבויות, שפות, אמונות, השכלה ותפיסת תודעה. שהלהט הזה, הלב הנסער הזה, הוא בי באשר אהיה. גם אם אבלד באספהאן, טהרן, אומריג'אן, כפר סבא מרכז, גבעת אולגה, כפר סבא שכונת whatever, וגם עם ניו יורק, או אם המשפחה שלי הייתה מהגרת לקליפורניה, ללוס אנג'לס, כמו רבים מבני הדודים של אבא שלי, אז הייתי עשויה להיות מין מיס רביניאן. אז הנה, אז בואי נסתכל על מיס בנימיני, הגיבורה של גדר חיה, כי 2014, כמעט 20 שנה, נכון? אחרי יציאת סמטת הכתביות. 15 שנה אחרי החתונות שלנו, נכון? זאת אומרת, 15 שנה עוברות, והגיבורה שלך נולדת מחדש, לא בים, אלא בניו יורק, על מלגת פולברייט, מתוחמת לחצי שנה. היא סטודנטית לתואר שני, בבלשנות, ליאת בנימינית, והיא נמצאת בשטח מפורז. היא לא בגבעת אולגה, היא לא באומריג'אן, והיא פוגשת את חילמי נאסר. אני אומרת את השם שלו ואני פשוט רואה אותו, אני מכירה אותו על כל דקויותיו, וגם אותה, בלק, ככה, דינה ברזילי, צבע עיניים, הירוק, ירוק כהה הזה, והיא פוגשת את חילמי, ומעניין לראות מה התנועה, מהי התנועה, מעניין להשוות בין התנועה שבין נזי למוסה, אני רוצה, למה שקורה בין חילמי. וואו, איזה קו מתחת. מה שנקרא ג'יזוס קרייסט. חילמי, בואי ננסה את זה רגע. חילמי לליאת בנימיני, ליאת, אני חושבת עכשיו על השם, שהיא גם רוצה וגם לא רוצה. גם רוצה וגם לא רוצה. האמת היא, זה מחזיר אותנו באמת לאנחנו הזה, כי אצל ליאת, כמה שהיא אני בניו יורק, חופשייה לעשות ככל העולה על רוחה, להיות באשר היא רוצה. יש גם איזה רגע שהיא אומרת שכולם בישראל ישנים כשאני פועלת בניו יורק, ואני ישנה כשהם פועלים בישראל, אז אני פתורה להיות באשר אני רוצה להיות. אז בין האני שלה הזה והאנחנו המשפחתי, האנחנו הישראלי, האנחנו הזוגי שהולך ונרקם בינה לבין חילמי, וזה שבתוכה, גם בתוך האני שלה, קיים איזה קולקטיב שיש לו כוח מעצור מאוד גדול, כוח השגה לאחור שלה מפני רצונותיה. זאת אומרת שהיא לא בהכרח הולכת בעקבות משאלות ליבה. היא לפעמים, ובאופן מכריע בספר הזה, פועלת מתוך
הדפוסים, המותר והאסור, מתוך אני תמיד דמיינתי את זה כמו איזה אמברקס גדול כזה, שהציונות התמינה בתוכנו, וחינכה אותנו, באמת תכנתה אותנו, את מי לאהוב ואת מי לא לאהוב. איפה עובר הגבול? אם הוא לא גבול פיזי מדיני, הוא עובר בתוך התודעה שלנו, והגדר החיה הזאת היא גבוהה, איתנה וגם חוצת גבולות, גם מעבר לים, כשהיא פוגשת את אותו בחור מקסים, היא יודעת מתוכה שהוא פסול בשבילה. אז הכוחות שאומרים... לימים הספר נפסל מהטעמים האלה, זה מדהים, לימים משרד החינוך הישראלי, הוא זה שתבנת את התפיסה הזאת בתוכנו, מתוך הגישה הציונית, שגם באסכולות החילוניות ביותר שלה, היא תפיסה של נפרדות בין יהודים וערבים, ואף פעם לא דו-קיום בשותפות. לימים משרד החינוך הישראלי הוא מי שקובע, וזה התחלה של ציטוט, שהספר הזה מסוכן לזהות היהודית של בני הנוער, כי הוא עלול לעודד התבוללות בין יהודים ושאינם יהודים, סוף ציטוט. זה היה כל כך אבסורדי, כל כך לא יאמן, דווקא בגלל שהנושא זה ההתנגדות שלה. אז עכשיו אני רוצה להתבונן בהתנגדות שלה. ואני רוצה, ואצלך תמיד הפרטים, הרשת של הפרטים והטקסט, זה תענוג שאין כמוהו. חילמי הוא צייר, והם נפגשים בניו יורק ב-2002, וככה בסתיו בואכה חורף, היא מגיעה לארץ במאי, אבל המילה אביב לא נזכרת בספר, יש אחר כך קיץ. והיות והוא צייר, ונגמרים לו תמיד קודם כל הכחולים והירוקים, כי הוא מרבה לצייר מים ושמיים. אז היא מתלווה אליו בפגישה הראשונה לחנות הצבעים, והם רואים כל מיני כחולים. הגענו לכחולים, מניפה של עשרות גוונים ובני גוונים, מכהים מאוד ועד בהירים מאוד. היו שם כחול דיו וכחול אינדיגו ותכלת וטורקיז, כחול צי וכחול תינוקות, כחולים שנשאו שמות פיוטיים כמו כחול חצות, כחול לגונה, כחול חרסינה. היו גוונים שמבוססים על פיגמנטים התחתיים, כחול קובלט, כחול פלורוצנטי, ואפילו כחולים בני לאומים שונים. זאת אומרת, הכחולים לא משוחררים לגמרי, בני לאומים שונים. כחול צרפתי וכחול פרוסי וכחול אנגלי. תראה את זה, הראיתי לחילמי את השופרת, והצבעתי על התווית, כחול קופנהגן. והוא הוריד מן המדפים כחול טווסים וכחול יקינטון וכחול ספיר, וחיפש, אני אומרת לעצמי, אם לא הייתה לך עברית, איך היית אומרת את כל הכחולים האלה, וחיפש בין השופרות להראות לי כחול אחר. זה צבע יקר מאוד, עושים אותו מסוג נדיר של חלזונות. ועוד לפני שהספקתי לחשוב, שאולי זו התכלת שצובעים בה את כנפות הטלית, ואיך הוא בכלל יודע על זה, הרים את ראשו והחווה בידו על המשך המעבר. נכון שזה עושה תיאבון משונה כזה? את יודעת, כשאני הגעתי לכחול הזה, אמרתי לעצמי, הייתה לי אסוציאציה, אני ילדה טובה ירושלים כזאת, ואצלנו הייתה לי אסוציאציה באיזה אופן משונה שלה, ככה, באופן, לא, בלי למלא על אותה, כחול החלזונות, אבל פתאום אני מצאתי אותה בטקסט. אז אני רוצה, או כשהיא נכנסת ורואה את הציורים שלו תלויים בחדר, אז הילד החולם, זה כאילו תערוכה מדהימה שאת עושה מבלי שאני רואה ציור אחד, אבל אני רואה את התערוכה הזאת לנגד עיניי, מבלי שאני חזותית, ויזואלית רואה אותה, אבל את ממש מציירת אותה. ואז היא אומרת, שגל יהודי, ואז היא אומרת, אז אני רוצה לשאול אותך על שגל ערבי. שגל... כן, הסגנון שלו הוא שגלי. יש לו מודע לה. הסגנון שלו הוא שגלי, והוא אומר לה, אני מאוד אוהבת את השגל שלכם. אז אני אומרת לעצמי, בילה, אוי ואבוי לערבים, כמו שאומרת סבתא שלה בזה, כל דבר שקורה, נגיד יש אינפלציה, אוי ואבוי לערבים, בילה, היית צריכה להגיד עכשיו שגל לערבים, אוי ואבוי לערבים. זה באמת משהו שסבתא שלי הייתה אומרת. אוי ואבוי לערבים. כל מה שהיה משתבש, אוי ואבוי לערבים. כאילו מה? אבל מה שאני שואלת אותך, דורית, זה על הגורמים בתוכה, שמושכים אותה, את דיברת על המעצור הזה הגדול, את דיברת על הגורמים הרגרסיביים, אבל אני שואלת על המבנה הזה, המופנם שלה, לא של המחבא של מערכת החינוך הציונית, אלא הדברים ששייכים לשכבות הפנימיות שלה. כי הצבעים האלה זה מאוד מהותי, העניין הזה של כחול, אחר כך יש כחול וצהוב, הוא מביא לה מברשת שיניים, כחולה וצהובה, ויש כחול וירוק שלה. המילים שלהם הם מסומנים גם כן, הם מסומנים, הוא מסומן בכחולים ובצהובים, וההתרכבות של שני הצבעים האלה יוצרת גוון חדש שהוא ירוק.
אז החלזונות האלה, שאיכשהו השבלול הזה, החלזונות האלה שנכנסו לכאן עם האסוציאציה הזאת, זאת אומרת, אני שואלת על הגורמים אבל לא צריך להיות שתי זהויות שמתקיים ביניהם קונפליקט לאומי כדי שיהיה את הפערים. זאת אומרת, כל זוג מעורב, כל זוג שמגיע משני מקורות מקבילים, בעצם יוצר צבע שלישי, צבע חדש. במקרה שלהם, יש ביניהם את התודעת גבול הזאת, שבין אפשר לבלתי אפשרי. היא בעצם משמשת המעצור ביחסים. הוא זה שפותח להם את הדלת. הסיפור גם נפתח בפתיחת דלת. הדלת נפתחת ונכנסים שניים מהבולשת הפדרלית. כאילו זה שנכנס, האליהו הנביא הזה שנכנס הביתה, הוא מהטובים או מהרעים, זה נפתח בפתיחת דלת. השאלה אם היא מהטובים, כי זו חקירת FBI, ותוהים עליה, האם היא מסוכנת לאזרחי ניו יורק אחרי 9/11, כל מי שנתפס... הלנו היא או לצרינו. כן, האם היא מהרשעים או מהטובים? כן, הלנו היא, כן. אז, אבל זה מעניין שהוא, יש לו יחס אחר לילדות שלו, וחלק מהקסם הזה של המפגש ביניהם, זה היכולת שלה להיכנס לפרטי הפרטים של אבני הבניין של הילדות המוקדמת שלו, של שוב החיינים בחברון. אז אני רוצה להקריא לך קטע משם. כן. כי אני הזכרתי קודם את הפסילה את הנימוק לפסילה של הספר הזה מתוכנית הלימודים, והמילה התבוללות הייתה אצלי בשדה הסמנטי בעת הכתיבה, אבל לא בהקשר האתני, אלא בהקשר הנפשי, בעניין הזה שיש בנו כמיהה גדולה בהיקשרות הרומנטית להיות אחד, ומצד שני גם חרדה להיות אחד, כי אנחנו עלולים להיבלע, אנחנו עלולים להשתנות, לבלי היכר, באופן כזה שנהפוך להיות איזה אנחנו שלא משאיר את האני הזה שהוא ימשיך להתקיים באופן נפרד. אפרופו העניין הזה של לדעת את האחר מתוכו, לדעת את האהוב, הקרוב, את האינטימי, להכיר אותו לפרטי הפרטים במידה כזאת שהוא, הנה, תכף תגיד את זה. ואני לא מספרת לאף אחד כמה מהר הוא נדלק. כמו שדה קוצים הוא נדלק ממני. להוט ומשתוקק כל הזמן, חומד אותי ומחרקר סביבי, ואיך הלילות היפים האלה הם כמו תפוח שלא נגמר, כמו פרי שמצמיח שוב בשר ככל שהוא מתקלף. על העונג הזה השמח שלנו, המתמוגג על כל נגיסה, הדדי ואנוכי בו בזמן, על איך שהוא מרעיב אותנו, משביע ומרעיב, ואיך ברגעים שאנחנו חבוקים תחת השמיכה, עטופים זה בזה וחפונים כמו שני חלמונים בביצה אחת, מתקיימים בתוך קליפת עצמנו וגופנו בחושך זכוכים ושבעי אהבה ולפותים זה בזה כמו במאורה, כמו נחש ונחשה, כמו שני תמנונים מפותלים. איך לפעמים אני מרגישה שאני כמעט נהיית הוא, קרובה אליו כל כך ובלולה בו, עד שאני כמעט יכולה להרגיש מה זה להיות הוא. להבין מה זה להיות הוא, לזה, לשם יש כמיהה אדירה, וגם יש איזה סכנת התערפות. את זוכרת באותה סצנה בחנות הצבעים, היא נורא מתפעלת מבחירת המילים, שכשהוא אומר devour, לטרוף, זה מעורר, כל הצבעים האלה בחנות צבעים מעוררים בו איזה תיאבון משונה, והוא אומר, אבל כשהוא אומר, בא לך לטרוף את הכל, הוא אומר to devour, והוא פותח את הפה, to devour מגלה מגובה עיניה את הלוע שלו, את הפה, את החך, את תקרת את חושבת שהקשר ביניהם היה נתווה אם הם היו מדברים בעברית או בערבית? שניהם יודעים עברית. הוא יודע להגיד בסדר ובלגן. כן, והיא לא יודעת ערבית והוא לא יודע עברית. אבל אם היא הייתה יודעת עברית, זאת אומרת, אם הם לא היו הולכים לאזור המפורז של האנגלית. אז עדיין הרצפה העקומה של המזרח התיכון הייתה מתקיימת ביניהם, כי הייתה היררכיה. פה, בטריטוריה הזאת שבין הים והנהר, חילמי וליאת הם לא שווים. הם לא רואים על עמק שווה, אין להם את אותם זכויות והם לא נהנים מאותם חירויות. באמריקה, או בכל אקס-טריטוריה, בכל גלות, הרחק מהמולדת שהיא אדמת המריבה, מתייצבת ביניהם האדמה, ואז הם יכולים לראות עין בעין, הם יכולים
לגלות האחד את השני, וגם האחד את עצמו בהדדיות הזאת. אבל אני שואלת את ליאת או את דורית, שעומדת מאחוריה, אני שואלת את ליאת ודורית, לא ביחס לעברית ולערבית, אלא ביחס לאינטימיות של העברית. זאת אומרת, האם את יכולה להתאהב שלא בעברית? קרה לי אי אלו פעמים. ואיזה צבע, איך זה? לא דיברנו עוד בכלל על אהבה, באיזה שפות זה הולך טוב? כאילו, מה את עושה כשאת שומטת את והעברית, הרי בלולות, את יודעת מה, זו בלולות שאלה זו נהדרת. בזו, והאהבה לעברית היא... אז האהבה היא, אני אענה לך על זה מאוד פשוט, זה כן. מאוד... האהבה והאינטימיות והשליטה בעברית היא מחזקת אצלי את הצד הפחות נאה באישיות, וזה הצורך בשליטה. ברגע שנשמטת ממני השליטה בעברית, ברגע שאני צריכה להתנהל באנגלית שלי, שהיא more than סבבה, כן? אבל היא אנגלית, היא עדיין לא הארגז חול שלי, והיא עדיין לא המגרש משחקים באופן שאני יכולה לתעתע, להתל, להוליך שולל, לחולל, להמציא, לכתוב, לטוות עולמות. אני עדיין מוגבלת שם, והכנפיים שלי יותר צנועות. ולכן אני יכולה להיות יותר אותנטית, יותר גלוית לב, יותר פתוחה, יותר גמישה באישיות שלי בלי העברית. ולכן להפך, זה מומלץ לאנשים שיש להם איזו הצמדות עמוקה לקישור שבו הם משליטים את מלוא המיינד שלהם. מעניין, כי יש הרבה נוכחות למוזיקה בספר, וחשבתי שהוא יכול להיות שהמוזיקה ממלאת בעולם שלהם את מוזיקה זה תמיד, גם בעברית, גם את מצטטת בספר בהקשר הזה את כנז. אוי, כנז נכון, שלנו, נכון, יהושע נכון, כנז, נכון? כשהם מקשיבים למשהו שממש חודר לליבה, ואז היא אומרת לו קודם בעברית, ואז הוא מתרגם לאנגלית, לא, היא אומרת לו באנגלית, ואז הוא מתרגם לערבית. את הדברים שאחר כך, רק אחר כך, היא אומרת בעברית, שיהושע כנז, יש סופר אחד, יהושע כנז שאומר שהמוזיקה היא השפה שבה הנפש מדברת עם עצמה. ואני שואלת את זה לא רק בגלל המוזיקה, אלא גם בגלל כנז. כי כנז מתגלה בשמו בספר הזה, אבל שמעתי אותך, זה ז'אנר נהדר שלך, רעיונות, ככה, ושמעתי אותך בכמה שיחות אומרת, גם בשיחות שהיו לשתינו בעבר, מדברת על המורים הגדולים שלך, בספרות העברית. ופשוט אני שואלת את זה בהקשר המשפחתי. את כל כך עצמאית, ואת כל כך חזקה בתוך העברית, ואת סופרת תלמידה, יש לך הרבה מורים. אני מאוד אוהבת להיות תלמידה, מאוד מאוד אוהבת, בגלל זה לא נוח לי להיות מורה. כי אני כל כך אוהבת לשאת עיניים, אני אוהבת להריץ, אני אוהבת גם קצת להאדיר, במובן הזה של... אז בואי תאדירי, בואי תספרי על האבות הספרותיים, אנחנו מדברים על המשפחה בליל הסדר, על המשפחה הספרותית שלך. אוי, אז יש גם ממקומותינו וגם זרים. יש גם אמהות? בטח, אז אני אומרת, האמהות הן מחול. כן. וירג'יניה שלנו, האהובה שלנו. מאמריקה, יש גם כמה מורים, אחים גדולים אפשר להגיד. אבל הלשון, מי שכותב אותנו ומתאר את הדיוקן הישראלי, אז גרוסמן ואלף בית יהושע הוא יקר לי באמת כמו אבא. בעיניי הוא... מה את לומדת ממנו? קודם כל, ההפלגה בדמיון היא כל כך בעלת רשות, וההומור והסקרנות לגבי אנשים, ואפילו הפערים העצומים שנפתחים בכל רומן של יהושע, תראי, פערים עצומים בין גדלות רוח לבין קטנוניות, בין איזה שאר רוח במובן הזה של ראייה למרחקים, ואיזו תפיסה של האנושות והאנושיות והאדם, ומצד שני התעסקות באמת בתרחנויות, בפרטים, בקטנות, בהתחשבנויות. את זוכרת את מולכו נוסע לגרמניה לשמוע את האופרות הגדולות בהיכלות של ברלין, ואז הוא חוזר, ומה הוא עושה במטוס בדרך חזרה? הוא אוסף
את כל החשבוניות כדי להגיש לרואה חשבון להוצאות שלו. העניין הזה שאתה יכול להיות כזה ענק וגם כזה גמדון באותו הגוף, זה ספרות, וזה בן אדם, זה בשר ודם. אפרופו רשעות וזה טוב. אז אנושיות מלאה. אנושיות מלאה, והגיע הזמן שנכיר בזה שאנחנו ניחנו בדואליות הזאת, בקונפליקט הזה, באמביוולנטיות הזאת, במאבק הפנימי הזה שבין שני הכוחות האלה שקיימים בנו באופן חלקי, באופן שווה, לא משנה עכשיו כמה נשפוט את עצמנו או את האחר, ומתוך הידיעה הזאת את עצמנו נכיר שאותו דבר מתקיים גם אצל הלעומתי ביותר, אצל האחר ביותר, אצל האויב הגדול ביותר שלנו, יש גם את שני החלקים האלה. זאת דרך למצוא גם פשרה, גם סליחה, ואולי גם שלום. את אמרת שא' ב' יהושע יקר לך כמו אבא, והשארנו בעבר אחת לשנייה הודעות, נכון? והזדהינו אני בילה בת שלמה כותבת, לדורית בת ציון, אבל חוץ מזה שיש לי ידע אישי בעניין הזה, הסתכלתי בוויקיפדיה לפני הפגישה שלנו, אני לא זוכרת שראיתי לזה תקדים. סופרת, צעירה, לא בת 22, אבל כן כל כך, לא בת 16, אבל סופרת צעירה, שחיה איתנו היום, שבערך בוויקיפדיה שלה כתוב שהיא נולדה וגדלה בכפר סבא, אימא שלה יפה ואבא שלה ציון. רגע לפני שכתוב על פרס וינר ופרס ברנשטיין ו18 שפות שהספר הזה תורגם והזכויות שהסרט הזה נמכר. הכל כל כך, הוויקיפדיה זה פשוט מרחב דמוקרטי באופן פרוץ. הוויקיפדיה זה מרחב דמוקרטי, אבל המרחב האקסקלוסיבי של המשפחה של הגיבורה שלה, של ליאת, רציתי שנלך לרגע, יש הרבה רגעים בספר שבהם תמונת המשפחה, כשהוא בא אליה, חילמי, בפעם הראשונה, חילמיק, היא קוראת לו, הזכיר לי את אליק, כן, של שמיר. הוא בא אליה בפעם הראשונה הביתה, והוא רואה את תמונת המשפחה. יש אבא שלה ואימא שלה ואיריס והילדים, אני קוראה את האחיינים, היא קונה להם מתנות, ויש את הז'אנר של שיחות הטלפון עם בני המשפחה. איריס שבהתחלה, אחותה מצלצלת בהתחלה הרבה, אני אוהבת את זה שהן אומרות, מה העניינים? בלי הידיעה. כשהוא מדבר עם אמא שלו, יש הידיעה, אבל מה העניינים? ואז אמא שלה מדברת איתה בטלפון. ואז לקראת, ככה, כשהספר מתקדם, אבא שלה מדבר איתה בטלפון. את רוצה לקרוא את השיחה של אבא שלה איתה? אני אבכה, עזבי. אני איבדתי את אבא שלי. נשים פרסיות לוקחות הרבה, אנחנו בליל הסדר שלנו. בנות יתומות באשר הן. אבא שלך ואבא שלי. בבית אבי חי, עוד אבינו חי. אז אני קוראת את זה לכבוד אבא שלך, לכבוד ציון ושלמה. ציון ושלמה. גם אני אבכה. אבל שבת שלו, רוצה שנקרא את זה ביחד? איזה עמוד זה? 246. את אבא שלי. אני ליאת. 246. תתחילי. אבל שבת שלום. נשמה שלי. שמעתי את חיוכו מתרחב, נאנח לרווחה מעבר לקו. שתהיי לי בריאה. ראיתי בעיני רוחי את החיוך מתפשט ומתלבב על פניו. שבת שלום. והתרפקתי בנוחם בלפיתה הדוקה על שופרת הטלפון. מה שלומך אבל קולי רטט רגע? מה שלום כולם? תודה לאל, כולם בסדר, ברוך השם. והמשיך מיד בקשיקה ללא שהייה. מה זה? למה כל כך מאוחר? חיכינו לך, כבר חשבנו שלא תתקשרי. אני לא בבית כרגע, אני מדברת מחוץ לעיר. העברית בפי כמו בזוקה ברגעים הראשונים, רכה ומרוכזת. אני חושבת על הקשר הצלילי בין בזי לבזוקה בצלילים הראשונים. רכה ומרוכזת, מציפה במתיקות מסחררת. תכף אני אספר לך, מה העניינים? והתיישבתי על קצה המיטה, הטלפון על ברכיי. איפה אמא, מה אתם עושים? בטלפון ציבורי? דיברו על החוץ, המתנשם, הפתאומי. את שם ברחוב? לא, אבא, אין צורך. דאגתו הנחפזת, הדרוכה תמיד. נו, תגידי את המספר. לא, נו, זה בסדר. את בטוחה? כן, מי בבית? הקטנים אצלכם? הם הלכו לישון שיהיו בריאים, כולו שב והתרכך, משתומם עליי. פה כבר מאוחר. אוף, אני יודעת. רטנתי באכזבה בנימה מתילדת קצת, כל כך רציתי לשמוע אותה. לא נורא, נשמה שלי, העיקר שאת בסדר. אני ממש בסדר, אבל אמרתי ונרעדתי פתאום בתוכי, במין הד של אשמה, כאילו אני משקרת לו.
בסדר גמור. ואת אוכלת טוב, ליאתי? כן, אבא, אל תדאג. אוכל אמיתי כמו שצריך, או כל מיני... אמיתי, כמו שצריך. את צריכה לשמור על עצמך, ליאתי, זה מאוד חשוב. וכבר השלתי ברגליי את הנעליים ונשקפתי על המיטה, הטלפון בחיקי, עיניי עצומות. אתמול בחדשות הראו כמה שלג יורד שם באמריקה. קולו מילא את אוזניי. מה זה? איזה רוחות, אלוהים אדירים. קולו הרגיש, הנוירוטי קצת, ששוקע מפעם לפעם ומצטרד, נשטף בשטף הדיבור. והכי הכי בלילה, נשמה שלי, כשאת יוצאת בלילה. עולה ויורד עם הד הפרסית שנרמז בעברית שלו, שניגונה מתקמר בסופי המשפטים. אנחנו לא בריא בשבילנו קור כזה. אנחנו לא בריא בשבילנו קור כזה. את צריכה להתלבש טוב טוב כשאת יוצאת החוצה. ומתי את חוזרת? הוא התרעם פתאום, מתעורר משום מקום. לא מספיק הניו יורק הזה כבר? אבא, אל תתחיל עם זה עוד פעם, אמרתי לך. מה יש לך לחפש שם לבד? אני לא מבין. במאי אני חוזרת? בעוד חודשיים. טוב, תחזרי כבר הביתה, מספיק. את עוד צריכה להתחתן, להקים משפחה בעזרת השם, נו יאללה, תמצאי לך איזה בעל נחמד ותבואו ביחד. וכאן נכנסת האמא, הלו, אדון יחיאל. קולה שלי מי עלה עכשיו על הקו. תן גם לאחרים לדבר. היי מלא. שבת שלום, ממי שלי. בבקשה, גברת דליה, תדברי כמה שאת רוצה. עכשיו זה את גם דליה. איפה את, ממי? לחיכינו שתתקשרי. אני אמרתי לך, אל תדברי? ההורים. אני אצל חברים, ישנו כאן בלילה, פלטתי ללא מחשבה ותכף תיקנתי את עצמי. ישנתי אצלם בבית. וכשהמשכתי וסיפרתי על סעודת החג, שניהם התפלאו מאוד. עידו נורוז? קולותיהם משתלבים יחד בהפתעה במלמולי צחוק משתוממים. נורוז של הפרסים? כן, זה היה מקסים, עם כל הטקסים והשירים. איזה יופי. והשולחן עם 7 ברכות. מה? איזה 7 ברכות? שמעתי נקישה קלה על הדלת, וכשהסתובבתי ראיתי את ראשו של חילמי מציץ מהפתח, ראיתי אותו נכנס והתרוממתי מיד. בטח הפסין, היא מתכוונת, יחיל. סופרי הפסין, נכון. חתמתי בכף ידי את הפומית והעפתי לעברו מבט חד מאיים. שקט, התראיתי בו בשפתיים קפוצות. שקט, ולפתתי את השופרת, הלחצתי אליו, אליה כאילו, אליה, לא אליו, אליה, כאילו הוא בא לחטוף אותה ממני, והנפתי את ידי באוויר לסמן לו שלא יתקרב אליי. סבזי, אוסי, בוסי, כמה שנים בחיי. ראיתי עוד, כשעמד בפתח שהוא מסטול מהנהן בחיוך כבוש, מחכה את תנועת האצבע המשתיקה שלי, ואחר כך מתגנב על בעונותיו, כתפיו מוגבהות, ראיתי אותו מקיף בהילוך חשאי את המיטה, והפניתי לו את הגב. מה קולי על החמור מבוהל? מה קולי על החמור מבוהל? לא הבנתי, לא שמעתי. בקיצור, נכנס חילמי ועכשיו מסכסך בינה לבין הוריה, לא בכוונה תחילה, וגם הם לא מבינים לגמרי, היא בינה לבין עצמה מחזיקה את הסכסוך. את הפער הזה שבינם לבינו. אבל אני רגע רוצה לחכות איתו. אוקיי. אני רוצה לחכות איתו. ואני רוצה להתבונן יחד איתך בהתרגשות שלך כשאת קוראת את זה. תשמעי, אני לא חושבת שיש מי שחי בחו"ל, בטח בגילאי 20, 30, ומתקשר הביתה, ואין לו את השטף אדרנלין הזה כשהוא שומע את אבא ואמא. אנחנו כולנו נעשים באמת, יש משהו בגלות, בטעם של הגלות, שהוא נורא, הוא מוליד בך איזה מיתר, שכשאתה לא מתנסה בה, שאתה לא חוצה את גבולות הזהות, ואתה כזה כלום ושום דבר באיזה ארץ אחרת. יש משהו בלדבר עם אבא ואמא בערב שבת, שזה באמת באמת, זה לא יסולה בפאז, זה באמת לא יסולה בפאז. פעם באמת שילמו על זה המון המון כסף בשביל שיחת טלפון גזר. בקורונה כבר לא שואלים את השאלה הזאת, איפה את בסדר השנה? אנחנו הפך אצלנו חג הפסח בשבת של חול המועד, אבא שלי עזב אותנו בן לילה בדום לב. בפסח? בפסח, כן. גם אבא שלי. באמת? ביום הראשון של חול המועד. וואו. כן. אז שלנו זה, ערב פסח היה ביום רביעי, חמישי, שישי, שבת. אז זה החג של אבא. כן, גם האביב מביא איתו את זאת אומרת, זה כל התקופה הזאת, זו תקופה כזאת של התמספרות. זאת אומרת שזה, שנה שעברה זה היה עשור, ועכשיו
זה 11 שנים, וזה בעצם איזה מונה גדול של הזמן, כי ניתה איזה טריז נוראי של התייתמות, של טראומה, של אובדן בפסח 2010, וממנו והלאה נפתח שעון חדש, השעון של בלי אבא, שבתחילתו היו שנים מאוד מאוד קשות, היום 11 שנים אחר כך אני רואה את הפערים באיחוי של הקרע העצום הזה, שבין חיים ומוות ובין להיות עם ובלי. הספרים שלך נקראו על ידי ההורים שלך? הם צמחו בהם? אבא שלי היה מאוד, אם אנחנו נדבר רגע על אבא שלי, שתהיה בריאה אמא שלי, זה היה לו מאוד משמעותי. כן, הוא היה מאוד, הוא נעשה קורא ונעשה חלק מהרפובליקה הספרותית עם הולדתי כסופרת. קורא רשימות רבי מחר, ביקורות, ספרים רבותיי ספרים, נורא מענייני. הסבתא שלך נהייתה סלבריטי בבית כנסת, אבא שלך נהיה בתוך האונייה הזאת, רפובליקת הספרות. ומה שמסתבר לי גם בשיחה שלנו וגם מאוד בספר, זה שהגדר בתוך הנפש היא מאוד חיה, היא מאוד רוטטת, היא מאוד זזה. ואם הרשע בהגדה אומר בצורה מאוד מוחלטת, מה העבודה הזאת לכם ולא לי, האני ואתה ואנחנו מבוללים, גם הם מבוללים מאוד. ומי שמציב לה, אני חושבת, לליאת מופת של יכולת להכיל גם אני אינדיבידואלי, יוצר, הוא אומן מובהק, חילמי נאסר. ובאותה שעה עצמה, ואולי לא רק באופן בלתי נפרד, אלא באופן שאולי ממנו גם נובע משהו ממעיין היצירה שלו, יש לו זיכרון מאוד קדום של אבא שלו בחברון, עושה להם עפיפונים. אבל אל תשכחי שחילמי הוא גבר, כן. חילמי הוא אומן, וחילמי הוא מוסלמי. ליאת היא אישה יהודייה, לא משנה שהיא אקדמאית, היא מאוד שכלתנית ומאוד נאמנה לדפוסים, אבל היהדות היא קהילה, היא חברה, היא תרבות, היא קוד גנטי של היבדלות. התפיסה הזאת של אנחנו והם, עוד לפני האני ואתם ואני ואנחנו, האנחנו והם זה בנפשנו. היסוד הזה של התכנסות פנימה והפניית גב לכל משהו אחר, זה ה-DNA שליאת מקבלת מ2000 שנות גלות, ולוקחת איתה אל אותה חצי שנה שלה בגלות. ההתוודעות לחילמי היא דרך המשקף הזה, דרך הפריזמה הזאת. חילמי הוא פטור מזה. באסלאם, וולקאם, אתה רוצה להיכנס להיות אחד מאיתנו, תפדל. אצלנו, אנחנו מעבירים איזה 10 מדורי גיהנום את כל מי שרוצה להיות חלק מאיתנו. ואיך הגבריות והנשיות? אנחנו מדברים על 4 בנים, אם נדבר על 4 בנות רגע, איך הנשיות כאן נכנסת? היא באמת עשויה, ליאת, עשויה מחומרים הרבה יותר חדים. אני נזכרת בסרפדים, נזכרת בסרפדים של נאזי. כן, היא הרבה יותר... הן דומות מהבחינה הזאת, שהן מאוד פרקטיות שתיהן. כן. ואצל חילמי וגם אצל מוסה יש משהו חולמני. אז אני חושבת שהנשיות אנטומית היא זקוקה להגנה, כי יש בה הנקביות, היא פתוחה, לעומת הגבריות שהיא זאתי שמפרה את קווי הגבול. אז אני חושבת שכל העניין הזה שהפגיעות הזאת שלה והיסוד היהודי באישיות שלה, השכלתנות שלה, ההבדלים ביניהם הם מאוד מובהקים, וגם כמו בכל יחסי גומלין, בכל אינטימיות, ובטח בכזאתי שיש בה יסוד בלתי אפשרי, צריך שיהיה מי שיהיה מופקד על הבליבר, על המאמין. אם שתי הדמויות שלי לא היו מאמינות באופק, בתקווה של הזוגיות הזאת, של האפשרות הזאת, לא היה סיפור, לא הייתה דרמה. מישהו היה צריך להחזיק את הלפיד ולהאמין, ומישהו היה צריך להטיל ספק. וזאת חלוקת התפקידים ביניהם. הישראלית היא זאת שגדלה להטיל ספק באפשרות של שותפות, והדרימר הזה שנקרא חילמי נאסר, הוא
רוצה לקוות שאולי האפשרות שלהם כבני זוג, ואולי של שני הלאומים כשכנים, ואולי כמאוחדים במרחב אחד, אולי זאת אפשרות. הרבה בספר מדובר, את מדברת על הילד החולם, והרבה בספר מדובר על שינה וערות, הרי כתב השחרור שלה, את הזכרת את זה קודם, היא קונה באמצעות זה, שהיא אומרת בזמן שאני ערה הם ישנים, ואני חושבת על זה עכשיו, כשאנחנו מדברות ששבת חול המועד, שאת דיברת עליה, בהקשר של אבא שלך, היא השבת שבה בחלק מהקהילות קוראים את מגילת שיר השירים. אני בוחרת לקראת סוף השיחה שלנו להגיד, אני ישנה וליבי ער, קול דודי דופק. פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי, כשראשי נמלטה על קבוצותיי רסיסי לילה. פשטתי כותנתי, איך החיל בשינה, רחצתי את רגליי, איך אחת ענפם. דודי שלח ידו מן החור ומאי המו עליו. קמתי אני לפתוח לדודי וידיי נטפו מור, אצבעותיי מור עובר על כפות המנעול. את אומרת וואו, אבל המילה כף מנעול נמצאת אצלך. ממש את זוכרת? שהשתמשת? את כל פעם מחדש, את מביאה אותי לכדי דמעות. זה השיקול היחיד שלי להימנע מהמפגשים שלנו, את יודעת את זה? כל פעם מחדש. אני יודעת, בסוף של הפרק הראשון. תשמעי, רק אחרי שקמתי ושתיתי מים, ואף על פי שידעתי שכל החלונות בבית סגורים ונעולים, עברתי מחדר לחדר וסגרתי גם את הווילונות, וכיביתי את האורות בסלון ובמסדרון, ולחצתי על כף המנעול בדלת הכניסה. נורא לא מובן מאליו להשתמש כאן בביטוי כף המנעול. לי זה ברור ששיר השירים שאב את הפסוק על כפות המנעול מתוך גדר חיה, הספר שראה אור ב-2015. דורית, אני מאוד מאוד מודה לך. בילה, את ממזרה גדולה, את שובבה גדולה, את ממש השובבה של הספרות העברית. אני לא רשאית. בילה בת שלמה. תודה לך. תודה על החוויה הזאת, ותודה על הספרים האלה. תכתבי עוד, ונבכה עוד הרבה ביחד. יאללה, קבענו. איזה תענוג. לבכות ביחד. נשים פרסיות בורות הרבה. המחיה, לבכות ביחד. תודה רבה. תודה רבה רבה. חג שמח.